אהלן, מה העניינים? ברוכות השבועות אליי, ולמישהי חדשה, ברוכה הבאה, הגעת לערוץ של אלינור ביוטי, שבו אני מדברת על איפור, כי אני מייקאפ ארטיסט, בוגרת ירין שחף, אז זה מעסיק אותי, ועל אנטי אייג'ינג, כי אני בת 47, וזה מעסיק אותי, ועל רכישות באינטרנט בהוזלה, אני מעבירה לכם את המידע מתי יש מבצעים ואיך להרוויח מקניות באינטרנט, כי גם זה מעסיק אותי. אז אם התוכן הזה מעניין אותך, בואי ותצטרפי לערוץ שלי על ידי זה שתעשי סאבסקרייב. אני משאירה לינקים גם בסוף הוידאו הזה וגם למטה בדיסקריפשן בוקס. זה כל כך קשה להגיד את זה. אבל זה אותו אזור שבו יש 1001 לינקים, הסברים, דברים מעניינים שאני מוסרת לכם שאתם סביר להניח תרצו לדעת. זה הכל שם. פשוט תלחצו על המילה המשך ואז מופיע הדיסקריפשן בוקס בכל וידאו ביוטיוב. בואו נעבור למה שאני הולכת להראות לכם ולשתף אתכם היום. אני הולכת לעשות מייקאפ לוק עם הפלטה של נורווינה. אני מאוד מאוד התרגשתי שהפלטה הזאת יצאה ורכשתי אותה חיש חיש חיש, ולקח לי הרבה זמן עד שהעזתי לפתוח אותה. זה כמו איזה מין מתנה שאתם שומרות ככה בצד, ואולי לכם זה לא מדבר, ואולי לחלקכם זה כן מדבר. בכל מקרה, אני קצת אספר לכם על הפלטה הזאת. נורווינה היא הבת של אנסטסיה בברלי הילס. אנסטסיה בברלי הילס, אנסטסיה בכלל, היא אישה שפתחה איזשהו ביזנס בברלי הילס, של גבות. והיא פתחה משם להרבה מאוד מוצרים של גבות, וזה יכול להיות eye pencils, וזה יכול להיות eye gels, וכו' וכו'. ואחר כך הם גם התחילו לפתח ממש איפור מאוד מוערך, וכל פעם שיוצאת פלטה מבית אנסטסיה בברלי הילס, כל הרשת כועשת, וכולם רוכשות את הפלטה, ועושות כל מיני מראות איפור עם הפלטה הזאת. נורווינה, כמו שאמרתי, הבת שלה, השם האמיתי שלה זה קלודיה, אבל ככה היא קוראת לעצמה נורווינה, נשמע כמו איזה אייס קווין כזאת, איזה מלכת קרח כזאת, ובאמת היא נראית כמו יצור מעולם אחר, עם שיער סגול ומאוד מאוד מיוחדת, אייקונית בפני עצמה. הפלטה הספציפית הזאת לא שונה מפלטות אחרות של אנסטסיה בברלי הילס באיכות שלה. איכות מאוד גבוהה, פיגמנט מאוד גבוה של צבע, אני אראה לכם את הצבעים האלה. מה שקורה זה שנורווינה חידשה בזה שהיא הוציאה את הצבעים האלה, כמו שאתם רואות, זה צבעים שיש בהם הרבה סגלגלים, הרבה ורודים, צבעים יותר קרים, צבעים מיוחדים, וזה נכנס לשוק בתקופה שכמעט כל הפלטות, רובן ככולן, הם בצבעי אש. כלומר, הרבה מאוד אדום, כתום, בורדו אדמדם וכולי, וזה בעיקר מראות האיפור ששלטו בשנה האחרונה. ומאז שהיא הכניסה את הפלטה הזאת, די נכנס חזרה צבעים קרים, והסגול פתאום נעשה מאוד אין ונכנס להרבה פלטות. אז בזה היא חידשה וקצת שינתה את השוק. כמו שאתם רואות, אני כבר ככה קצת משמשתי את הפלטה הזאת וקצת התנסיתי בה. עכשיו אנחנו נעשה את הלוק שלנו ביחד. אני אשאיר לכם לינק מאיפה אפשר לקנות את הפלטה הזאת. היא לא זולה, $40. למי שחובב את איפור ברמה גבוהה, ולמי שהצבעים האלה פשוט עושים לה את זה, אני אשאיר לכם לינק לרכישה. ומי שרק מעניין אותה ללמוד איך עושים eye look ובאיזה צבעים משתמשים ובאיזה מברשות, אתם מוזמנות להצטרף אליי. במהלך הסרטון אני גם מדבר אתכם על נושא של cash do, רכישות דרך האינטרנט ואיך אנחנו מקבלים כסף חזרה דרך האינטרנט ועוד כמה פרטים מעניינים, אז כדאי לכם להישאר. אז הדבר הראשון שאני עושה, אני לוקחת מברשת פלאפי כזאת, היא עבה, ואני עוברת על האי פריימר ששמתי עם הצבע הזה, שהוא צבע בסיס, שנורווינה דאגה שהוא יהיה בתוך הפלטה. בהרבה פלטות יש את צבע הבסיס, שאנחנו שמים אותו כמה שיותר קרוב לגבה, וגם קצת מעל האי פריימר. למי שלא יודעת מה זה אי פריימר, או לא יצא לה לצפות בסרטונים קודמים שלי, אי פריימר הוא חומר די שקוף, ששמים אותו על האף-אף, הוא מאפשר לצלליות להישאר יותר זמן על האף-אף שלנו עד סוף יום העבודה או עד סוף הלילה של הבילוי, ולא להפוך להיות מושיות כזאת. אתם מכירים את זה שפתאום כל הצבעים הופכים להיות איזה מין מריחה אחת חומה פרפרה? אז זה מה שמשנה בעצם את חדות הצבע, את העומס של הצבע, את הפיגמנט, וגם את היכולת שלו להישאר במשך שעות ארוכות. אני ממשיכה בצבע בכפל העין. אני הולכת לקחת את הצבע הזה. זה צבע משהו קצת מוזהב, קצת סגלגל, צבע מאוד מיוחד, ואני תופחת אותו בעדינות בכפל העין. אני יודעת שהוא שימרי,
אני יודעת שכביכול אומרים שלא נהוג לשים צבעים שימריים בכפל העין, אלא יותר צבעים שמת, אבל זה האיפור שלי, וזה מדריך היופי שלי, וזה ערוץ שלי, אז אני שוברת החוקים ואני עושה מה שבא לי. אני לוקחת עוד קצת ואני שמה בעין השנייה, בכפל העין, בתפיחות. זה כבר פעם שנייה שאני עובדת עם הפלטה הזאת, כמו שאמרתי לכם, קצת משמשתי את הצבעים. אני מוצאת שפשוט כיף למרוח את הצבעים האלה. אני לוקחת ממש מעט, וזה פשוט כמות אדירה של צבע שיוצאת, ונמרחת די בקלות על העין. אני לא צריכה לעבוד קשה, אני לוקחת את המברשת הפלאפית יותר, ואני קצת עוברת על השוליים, שלא יהיו שום הש ליינס, כמו שאומרים, שיהיה מטושטש יפה, זה מאוד חשוב. לעשות אשטוש יפה כדי שזה יראה כמו שקוראים לזה אומברה. עכשיו אני הולך לקחת את הצבע הזה ולשים אותו בחלק הפנימי של העין. תראו איזה רמה של צבע. פשוט כאילו אני לוקחת הכי מעט שיש ושמה את זה ובום זה שם. ואני הופכת את המברשת הזאת, מברשת דקה שטוחה להנחת צליות, ואני לוקחת קצת מהסגול הזה רק בגלל שאני פשוט לא יכולה להתאפק, הוא אחד הצבעים היפים שראיתי, ואני שמה בקצה השני של העין בחלק החיצוני, פשוט מניחה אותו, ועוד מעט מעט מזה ושמה בצד השני. ומה שאני עושה, אני דואגת ליצור מעבר חלק בין שני הצבעים האלה על ידי פשוט משיכות קלות של המכחול וטשטוש עדין עד שאני רואה שיש איזשהו מין מעבר חלק. בזמן שאני עושה את הטכניקה הזאת, אני קצת אספר לכם על קשטו, למי שעדיין לא יצא לה לקרוא את המאמר שלי בקבוצה של אלינור ביוטי על הנושא הזה. קשטו, אני התוודעתי אליו מיוטיוברית ישראלית אחרת שסיפרה ואמרה שהיא משתמשת בזה, ואני אמרתי, אופ, מה זה? אני חייבת לבדוק את זה אם זה באמת כזה מגניב, או שהיא רק עושה פרסומת כי היא רוצה משהו, כי היא רוצה שישתמשו בלינק שלה, כי היא מרוויחה מזה משהו, וגיליתי שהיא לא מרוויחה מזה כלום מלבד פשוט לתת את הידע הזה. על מה מדובר? מדובר על אתר שאתם יכולים לרשום בגוגל קשטו, והוא יביא אתכם לאתר הזה. האתר הזה בעצם מאפשר לכם הרשמה קלה, ולאחר הרשמה קלה אתם יכולות לקבל כסף חזרה, אחוזים מסוימים, אוקיי? עד 7% מקסימום אני חושבת, בדרך כלל הממוצע 3%, 4% של הרכישות, אתם יכולים לקבל חזרה מכל רכישה שאתם עושות באינטרנט. וזה לא רק אתרים מחול. זה לא רק אתרים מחול, מדובר גם על אתרים ישראלים. זה פשוט אתר שיש בו מטריה, או כמו מטריה, שתחתיו יש לינקים להמון המון אתרים. זאת אומרת, אם אתם רוצים לקנות צעצועים לילדים, אתם יכולים להיכנס דרך הקשטו לאתר שאתם רוצים לקנות ממנו. זה יכול להיות אמזון, זה יכול להיות, יש מלא אתרים של קוסמטיקה שהייתי קונה לפני ופתאום אני מוצאת שהם תחת המטריה הזאת. זה יכול להיות זאפ, זה יכול להיות אלעל, שאתם רוכשים כרטיסים של לחול, אתם מקבלים מחזר של אחוז מסוים, שזה מדהים, כי כשקונים כרטיסי טיסה, זה באמת כבר מדובר בסכום גדול, וגם 4% מאותו סכום גדול זה כמה מאות שקלים וזה כיף. בוקינג, כשאתם עושים הזמנות למלונות בחול או בארץ, אתם מקבלים מחזר. אפילו דברים שאתם רוכשים בגרופון, כאילו כל מיני, צריכים ארון לבית, צריכים איזה משהו שאתם רוכשים דרך גרופון, ארוחת בוקר, whatever, אתם מקבלים מחזר. אני מדברת על זה בהתלהבות כי זה מלהיב אותי שיש דברים כאלה. אני הייתי תמיד עושה רכישות דרך האינטרנט, זה הקטע שלי, אני פחות אוהבת להסתובב במולים, בקניונים גדולים ובאוטלטים, אני יותר אוהבת לעשות את הרכישות שלי, בעיקר כשמדובר בתחום הקוסמטיקה, כי זה הרבה יותר זול לקנות את הדברים האלה בחול. ודרך אגב, כרגע אני משתמשת במוצר של אליזבת ארדן, שאני גם כמובן קניתי דרך אתר בחול, אתר שנקרא Feel Unique, יש לכם לינק למטה לאתר הזה, ותמיד יש לי שם הנחות נוספות מעבר לכך שהמוצרים מלכתחילה בזול, ופה היה להם איזשהו דיל לקראת סוף שנה, כנראה שהם רצו להיפטר מסטוקים, אז פתאום זה היה באיזה 70% הנחה, 80% הנחה, משהו מטורף. Anyways, המוצר הזה זה מוצר שהוא סמי פודרה, הוא סמי מייקאפ, זה לא פודרה רגילה,
זה פודר הרבה יותר רבה, אבל מה אני גיליתי? שהיא פשוט מדהימה בשביל לסטט ולנקות את הלוק של העיניים. אז מה שאני עושה זה אני לוקחת קצת על איזשהו פלאט בראש, כמו שאתם רואות, ואני תופחת. מי שיצא לה לראות כבר סרטונים שלי בטח כבר ראתה את זה, את השיטה הזאת, ומי שלא, אתם ממש מתבדעות לשיטה הזאת כרגע, איך אני מסטטת בעצם את הצורה של העין ויוצרת גם מרווח למעלה, מסטטת את הגבה. באמצעות המוצר הזה אני לוקחת קצת ועובדת בצורה כזאת. עכשיו מה שאני עושה זה שאני לוקחת את הפלאפי בראש ואני פשוט קצת ככה מטשטשת את זה כדי שזה לא יראה כל כך קו כל כך ברור ליין, אלא זה יהיה נקי אבל קצת יותר טבעי. מה שנשאר לי זה להבריש קצת את הגבות ואת הריסים שלי ולעבור לאייליינר ומאסקרה. ראיתם באיזה מהירות יצרתי מראה עיניים? הרבה פעמים אני לוקח לי יותר זמן לטשטש ולמרוח ולטשטש. פה יש משהו מדהים בפלטה הזאת שאי אפשר להסביר אותה רק למי שבאמת התנסתה, אוהבת להתאפר, מייקאפ ארטיסט למיניהם או חובבות איפור ויודעת להבחין בין צללית איכותית לבין צללית שהיא לא איכותית. החוויה היא פשוט אחרת לגמרי. אני ממליצה על זה בחום, עוד פעם, אני אשאיר לכם לינק לפלטה, אבל כמובן, רק אם את חווה בטיפור, ואת יודעת שתשתמשי בזה ואת תהני מזה, אז לכי על זה, שווה. שווה 1,000 פלטות אחרות. הבטריה שלי שווקה חיים בין לבין, אז הייתי צריכה להחליף בטריה למצלמה, ואז אחרי התבוננות יותר ארוכה במראה, החלטתי שאני רוצה לשים עוד איזשהו צבע בין לבין, אז אני חושבת שאני אלך על הצבע הזה, שהוא צבע מאוד מאוד מיוחד, ואני ארבב אותו קצת עם זה. ואני פשוט תופחת את זה פה באמצע. עוד קצת מזה וקצת מזה. כן, אני מרגישה שזה נותן איזשהו מעבר יותר מעניין ויותר נכון. אני בחצי שנה האחרונה, מאז ששמעתי על הקשטו מאותה בחורה שנקראת Beauty by Miri, שהיא ילדונת מתוקה בטירוף ויפיופית, שעושה אחלה סרטונים ביוטיוב, דרך אגב, אני מרימה לה, אז היא גם מאוד כנה, היא מאוד כזאת up front, היא אומרת את האמת שלה, והיא לא מסתתרת מאחורי מה פוליטיקלי קורקט, או מה כרגע אין בתוך היוטיוב, היא פשוט, אם מישהי, you like it, good, don't like it, לך לערוץ אחר, משהו כזה, ואני מאוד מאוד אוהבת את הגישה שלה דווקא, וחוץ מזה שבאמת היא עושה אחלה סרטונים, אז מאז שאני התחלתי להשתמש בקשטו, כבר יש לי 400 שקל בתוך הבנק, ועוד 600 מחכים לי. עכשיו, נכון, אני קניינית גדולה באינטרנט, אבל גם מי שלא קניין גדול, מה אכפת לכם? נותנים לכם כסף, קחו. ההרשמה היא מאוד מאוד פשוטה, רק נותנים את השם ועוד כמה פרטים, כמובן מתישהו תצטרכו לתת פרטי חשבון בנק כדי שיהיה אפשר להחזיר לכם, או שאתם מחליטים שאתם לא רוצים לתת את החשבון בנק, אז להחזיר את כרטיס אשראי וכולי. אני יכולה לומר לכם במאת האחוזים שהם לא ניסו להוציא לי כסף מחשבון בנק, הם רק הכניסו לי לשם, אז אתם יכולים לסמוך על המילה שלי או לא, אתם יכולים לסמוך על המילה של מירי או לא, אתם יכולים לסמוך על המילה של אלפי אנשים אחרים שמשתמשים בקשדו או לא, אבל זה כבר באמת בחירה שלכם כעיקרון. זה העניין, תהליך פשוט של הרשמה, להוסיף את התוסף של הקשדו בחרום שלכם, בבראוזר, איפה שאתם גולשים באינטרנט, כך שכל פעם שאתם תיכנסו לעשות רכישה מאיזשהו אתר, במידה והוא חלק מהמטריה של קשדו, יפוס לכם מין בר כזה, מין מלבן ירוק, ויגיד לכם, אתם רוצים להשתמש בקשדו, אז תלחצו פה. ברגע שאתם לוחצים, הוא עושה כזה חשיבה קטנה, ואתם תקבלו חזרה את האחוזים מהרכישה. אתם לא חייבים לרכוש, אבל אם רכשתם, אתם תקבלו את האחוזים חזרה, ואתם תראו את החשבון שלכם באתר של קשדו. מה אני עוד רוצה לספר לכם? גמרתי את האייליינר? כן, סיימתי את האייליינר. אני משתמשת דרך אגב בג'ייד ווליומטריק,
אתם יודעות שמאסקרה זה מוצר שנגמר אחרי 3-4 חודשים, הוא מתחיל להתייבש, הוא גם כבר לא סניטרי. לפעמים החומרים שמשמרים את המאסקרה מתחילים לגרום גירוי בעיניים, ואז אתם שמות מאסקרה שהייתה נהדרת פעם, ופתאום אחרי 3-4 חודשים אתם מרגישות אותה אחרי שעה-שעתיים מגרדת שאתם לא יכולות לסבול יותר. אז אלה הסיבות בעצם שמאסקרה ידועה בתור מוצר קוסמטי שמחליפים כל כמה חודשים, אפילו אם לא הספקתם כל כך להשתמש, היא כבר התחילה להתחמצן והיא כבר לא טובה. מה גם שהיא הרבה פעמים מתייבשת ואז זה מתחיל פלייקינג כזה, מתחיל גושים כאלה גדולים יותר ויותר להימרח, ויותר ויותר קשה להפריד את הריסים האחד מהשני כדי ליצור מראה טבעי יותר, וזה פשוט הופך להיות מין גושים גושים בין הריסים וזה לא נחמד. המאסקרה הזאת לא הספקתי להשתמש בה הרבה, אבל היא כבר מתחילה לעשות סימנים של פלייקינג, וכשזה קורה אני פשוט משתמשת במברשת כזאת שאפשר לקנות אותה גם בסופר פארם, מברשת פשוטה, ספולי נקראת באנגלית, והיא מאפשרת לי לעבור על הריסים ולסדר אותה. זהו, אני אסיים בקצת סומק. זה מראה האיפור שלי. אני לא נוהגת לשים עוד צלליות פה מתחת לעיניים. בדרך כלל מהפרות או אנשים ככה די אוהבים את זה, זה לא כל כך מחמיא לצורת העיניים שלי, לכן אני נמנעת מזה. מאוד יפה לי לשים שחור בתוך העיניים, אבל עם הגיל פשוט העיניים שלי נעשו דומעות יותר כנראה. לא, כשהייתי צעירה אני זוכרת, כשהייתי בת 20 ומשהו, אני זוכרת ששחור היה נשאר בתוך העין כל הלילה, כל הבוקר, כל היום, ולא היה נמרח לי. עם השנים הוא התחיל נורא תוסמאג', כאילו אחרי שעה-שעתיים, הכל פשוט מרוח פה, אני לא אוהבת את זה, אז אני נמנעת לשים שחור בתוך ה-waterline, בתוך מה שנקרא קו הדמעות. כמובן, לפני שהתחלתי לצלם, סידרתי את הגבות, שמתי קצת מייקאפ. אני כן אשים עכשיו איזשהו ליפ גלוס. אני אמלא את השפתיים עם ג'ייד ולבטין, מספר 405, אינטימסי. זהו, זה מראה האיפור שלי להיום, אני מקווה שאהבתם. רציתי לדעת האם תתעניינו לראות עוד מראה איפור עם צבעים אחרים, ואם כן אז עם אלו מהצבעים, אתם יכולות להגיד לי הבז'ים יותר, הסגולים יותר. דרך אגב, כמו שאתם יכולות לראות, יש משהו נורא יפה בפלטה, שלמרות שהיא לוקחת צבעים קרים וברודים, עדיין יש לה את הצבעים היותר מתים. אתם רואים את הצבעים האלה, את השלישייה הזאת היא מאוד יפה ביחד. מאוד סאן, צבע חול כזה יפה, ובורדו מאוד מאוד מיוחד, בורדו חום ומין אש כזה, קצת משהו אפרפר חומי כזה, בז'י. אז כך שאם תרצו יותר עם הנצנצים, whatever, מה שבא לכם לראות. בכלל, אני אשמח לשמוע מכם תגובות בווידאוים שלי, מה אתם חושבות על התכנים, אם יש דברים שאתם חושבות שהייתי יכולה לשפר, נושאים שהייתם רוצות לשמוע עליהן, אז אני מאוד אשמח לשמוע מכם גם כן, ובינתיים אני מאחלת לכם יום מדהים.